שלום, על מנת להוציא אישור לימודים מהאתר, יש לכנס את הכנת מידע לסטודנט, להכניס תעודת זהות וסיסמה ולחוץ על כניסה למערכת. לאחר מכן, תחת אישורים בתפריט העליון, יש לחוץ על הזמנת אישורים ומסמכים חתומים. בחלון שנפתח, יש ללחוץ בשורה השנייה על אישור לימודים, כניסה לבקשת מסמך. בקופח החלון שנפתח, יש לבחור את הפקולטה הרלוונטית, במידה ויש לכם יותר מפקולטה אחת שאתם לומדים בה. הטופס כבר מסומן על בקשה לאישור חתום, ולחצו על בצע. אישור הלימודים יגיע אליכם במייל. שיהיה בהצלחה.